אתמול בצהריים המצב נראה אבוד, אבל מאז אמש הקואליציה שינסה מותניים והתגייסה למגעים עם רינאוי זועבי. ראשון שוחח איתה לפיד. אמרתי לו שאני לא הולכת להצביע באופן אוטומטי נגד הקואליציה, אלא אני אבחן כל חוק. יש גם חוקים או הצעות חוק שהקואליציה כמובן מביאה והם טובים גם לציבור הערבי. מלשכתו של לפיד מסרו שהשיחה הייתה באווירה טובה, והשניים קבעו להיפגש ביום ראשון ולמצוא פתרון חיובי למצב. היום כבר דיבר איתה גם ניצן הורוביץ, אבל חשובה עוד יותר הייתה הפגישה שקיימה עם מנסור אבס, יושב ראש רע"מ, שהציע לחלוק איתה בקרדיט למהלכים בחברה הערבית, וגם הזהיר מהחלופות. האופציה היא או בחירות, או הממשלה הזאת, או חלילה בן גביר וסמוטריץ' שנהלו פה את המדינה. ואם זו האופציה, זה עשוי להסביר את המגעים שמנהל לפיד עם הרשימה המשותפת, כפי שפרסם היום כתבנו מיכאל שמש. לפי הפרסום, המשותפת דורשת 200 מיליון שקלים לבניית כבישים ביישובים ערביים, בתמורה לשיתוף פעולה פרלמנטרי. ימינה הכחישה, ובנט כתב היום בפוסט, מולנו ניצבת מכונת רעל שקרית שמציירת אותנו כבוגדים והיא גובה מחירים. הצליחו לשבור את נפשה של עידית סילמן, חברי סיעתי מצויים תחת איומים. נכון, קשה, אבל עתיד המדינה בסכנה, לכן כולנו חייבים לעמוד חזקים. הנהלת הקואליציה מטפלת בנושא, אני סומך עליהם לחלוטין, על ראש הממשלה, על ראש הממשלה חליפי. אבל החשש בממשלה רק מתגבר ממצעד העריקים, והחשש מופנה גם ימינה. אולי על רקע זה הבטיח היום גנץ לגבי האמירות מימין ומשמאל לפיהן תהליך קבלת החלטות ביטחוניות עלול להיות מושפע מלחצים פוליטיים. אני מבקש להגיד באופן חד משמעי, זה לא יקרה במשמרת שלי. אבל הדאגה במקומה, או כפי שאמר אמש בנט בהומור במסיבת יום ההולדת להלל קוברינסקי, מקורבו של לפיד. ישבנו לקבוע את התאריך ליום הולדת. אמרנו, נסמן ערב שקט בלי אירועים. וככה אנחנו מתעקשים על הדבר הזה. יום הולדת שמח להילה. אז ערב שקט לא היה, ובנט יצטרך להחזיק חזק את חבריו לסיעה מול הדרישות של הפורשת החדשה רינאוי זועבי. אני מקווה שגם כל חבריי בקואליציה, גם אלה שקשה להם, יחזרו ויבינו שהמטרה שלנו היא לעשות טוב למדינת ישראל. ההצבעה על פיזור הכנסת, שעשויה להתקיים כבר ברביעי הקרוב, עשויה לנפץ את התקוות הללו.